בואי מציע דף צדיק בעיזה שהוא מתחיל בעזרת השם במשנה. אוי חל פויל קישוס אפילו בדינר, פועל שנזכר לעבוד בשדה קישואים יכול לאכול גם קישוי יקר שלם שעולה דינר, קוי סבס, יכול לאכול תמר אפילו שהוא יקר ואפילו בשווי בדינר. כך אומר תנקאמי רב לא זוכה אסמוי מר לא יוכל פועל יסר על זכורי. ראשם מביש עוד מעט נראה בגימור הוא דורש זאת מכך שכתוב ואוכל אוכל תענובים כנפשך, כנפשך הכוונה כסחירותך. אדם שמזכיר את עצמו לעבודה הוא מוסר נפש לפעמים לעלות לאילן או למקום סכנה כדי להתפרנס. אז אם סיכמו איתו למשל אתה תקבל היום עבודה עשר זוז, אז הוא יכול מלבד העשר זוז שמקבל בשכרו לאכול פירות עד שווי של עשר זוז, אבל לא יותר מזה. נחחומי מתירים לאכול כמה שהוא רוצה אפילו שזה יותר מסחורי. אבל מלמדינא סאודום לא כדאי לך, שלא יהיה רבסון, אז מה יקרה ויש מספסח בפונוב, אם מנעו מלסוכחה למלאכה. שואל את הגיבור החכומים, אין את הנקאמה? את אמר שבכל מקרה יכול לאכול כמה שהוא רוצה, וחכומים מתירים, שוב אותו דבר. עונה הגיבור בשלוש דרכים, דרך ראשונה, ריקי ביניו, אבל מלמדים. האם אומרים לו דרך עצה הוגנת שלא כדאי לך? לטנקאמה, לס למלמדין. לא אומרים לו זאת, לרבונון איסלו מלמדין, זה מה שהם באו להוסיף. דרך שנייה היא בויסיימה. יש ביניהם הבדל הלוכה, לא אי כביניו דרוואסה. דאמר רוואסה, אפילו לא ייסוך רוי אלו ליבצר אשכול, איך עוד? אוי חלוי לא אותו אשכול. אז טנקאמה סובר דינו של רוואסי, וכך הוא אומר, בואי אל אוי חלקישוס, שהיא לבדה ואין עוד. ואפילו היא שווה עדינו. בא רב לוזוב לא ואומר, בין שהיא לבדה, בין ששכרו אותו לה ולחברותיה, אם שווה יותר על שכורו, לא יאכלנה. באו חכום עם האחרונים ואמרו, יהיו לא יסר על שכורו אם הוא טעו לאכול, עם, עם שכיר יאמרו. אבל שכרו אותו לקישו זו בלבד, אסור לו לאכול את הקישו היחיד הזה, דלא יקר אבאסה. וביאה הגימור עוד ממשה ראבאסה, ואומר אבאסה, שכרו אותו לכל היום. אפילו לא יבוצר אין לו אשכול לאכול, או חלוי, מותר לו לאכול גם את האשכול הראשון שהוא בוצר, ולא אומרים לו, קודם תכניס בכלים של הבית ואז תאכל. אומרת הגמור, הוא צריך, אבס הוא צריך לומר את שתי הממרס שלו. די אשמינן אח כמייסה, שסחרו אותו לאשכול אחד, אז יכול לאכול אותו, הייתי אומר, משום דולי, אי כאלה מי סבלי כאלה הבייס. אם נאמר לו, קודם תכניס לכלים ואז תאכל, לא יהיה לו מה לאכול, כי זה האשכול היחיד. והתיר הרי התירה לו לאכול. לכן הוא אומר, אתה יכול לאכול אותו. אבל לכה באיכלם עשו ולכליו של בעל הבית, כמו באופן השני, אם הייתי אומר, אולי לא זיכתה לה התורה, אלא קודם ליסא בריישא, ועוד לא לאכול, קודם תכניס משהו לכלי בעל הבית. לא, אני יכול לאכול את הראשון. בישמינם בו, הייתי אומר, רק באופן כזה דאפשר לקיום לבסוף. בסוף הוא ייתן בכליו של הבית, אז הוא יכול לאכול אפילו את האשכול הראשון. אבל לא רק במקרא הראשון דאפשר לקיום לבסוף, אם הוא יאכול את האשכול היחיד, לא לומר להכניס לכלאב שבל שבלבית עם אלוהים? צריך ולכן הוא צריך חווה לומר את שתי האופנים. דרך שלישית בביעור המחלואי כבשנתנו, איבו יסיימי. אי כבנאיו דרב דא אומר רב מוצוסי מגילה סטורי מגילה תמונה בי רבחיה. אסור היה בזמנם לכתוב הלכות, תורש שבעל פה. אז כשהיה שומע דבר חידוש ופוחד שהוא ישכח זאת, אז היה כותב זאת ומסתיר מנין באופן כזה היה מותר. אז אומר רם, מצאתי מגילת סתרים בביתו של דודי רב חיה, וכוסו בו איסא ביהודו, אימו. כתוב הפסוק, כי סובוי בכרם ריחו, ואוכל עם כנף שחוסו וכו. אז למדנו ליל, שלמדים, כיסובוי, ל... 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 לב השמש, מדובר בפויל. הוא חולק בביאס כל אודו, מה כוסו מדבו. אפילו שהוא לא שכיר, כל אדם שמגיע לכרם ריחו, מותר לו לאכול. ואומר רב, התבטא רב על זה, לישובה כי איסא חיה לכל בריה. הוא לא יניע חיים לכל אדם, כולם ייכנסו לזדותיהם של חבריהם ויאכלו הכל. אבל בזה נחלקו החכומים משנתנו, תנקאמה לא סובר כמו איסא ביהודו. הוא אומר אוי חל פועל. קישוס אפילו בדינר, אבל מי שלא פויל לא. חכומים האחרונים הם כן סובר מדברי איסא, וככה הם אומרים, לחכומים מתירים לאכול יותר על שכרו, למה? כי גם אם הוא לא סוכר, גם מותר לו לאכול, אז ודאי שלסוכר מותר לאכול בלי הגבלה. עומר um, אבשי. אמרית לשמיית קמיית רב כהנא. אמרת לפני רב כהנא, מה שאמרנו שרב, איזה אמר משהו רע בגלל תמונה, שאיסא ביהודו מתיר לכל אדם, ורב התבטא לו ישוב הכיס יאכל וחברייה, טוען רבה שאמרת לפני רב כהנא דילמה בויסים בסעודו סום דה אוב דו ווכלו. איסא ביהודו לא התכוון שכל אדם מותר לו לקנא סתם ולאכול, הוא התכוון שאפילו הוא לא נשכר למלאכה, הוא יכול להחליט אני נכנס לשדה של חברי. אני כותף עבורו, ותמורת זה אני אוכל. אז למה הרב אומר לי, שוב הכיס הרכה לאכול הוא אומר לי, אמר לי רב כהנא, נכון שכך אפשר לפרש את דברי עיסא ביהודו, ובכל זאת אפשר להבין את טענתו של רב, אפילו אוכל. ניחלה ניש, אדם יותר נוח לו לאויגר אגורי, לסקור פועלים וניקטפל לפרדסי, שהם יקטפו את הכרמים והפרדסים שלו, ולא הנה סוכו לעלמי ואוכלו לשלבו, הוא סתם אנשים, אומרים, אנחנו נעבוד, אנחנו נקטוף. לא יודעים עד כמה הם רציניים, כמה הם מתאימים לעבודה, אז גם באופן כזה יש ליטול לואישובק איסי חי אלכול ברי. כעת עוברת הגימורי לספק יסודי בזכות התירה לפועל לאכול בשעת העבודה. וזו סוגיה ארוכה עד סוף השיעור בעזרת השם. היא בואיל מסתפק את הגימורי. פועל, מי שלא יהיו אוכל, אומר רש"י, תוספת שכר הוא שהוסיף על אותו תירה. תמורת עבודתו, זאת אומרת שהבעל הבית סיכה ביתו, אתה תקבל כך וכך משכורת. אומרת התייר, אני מוסיפה לו למשכורת גם את הזכות לאכול בשעה שהוא עובד. אוי, בשל שמיים הוא אוכל, במתנ"ס דמילוס חסודים, כשאר מתנסנים. כמו שהתייר אומרת להשאיר לעניים לקט, שיקחי פייה וכולי, היא אומרת גם לתת לפועל לאכול. למאי נפקמיני. דאומר הפועל בא ואומר, אני לא יאכל, תנו. את הזכות אכילה שלי לאשתי ובוני. אני אביא את אשתי הוא בני על השדה, וכשאני אעבוד הם יאכלו במקומי. זה יהיה תלוי בספק הזה. אי אמרס מי שלא יהיו אייכל יאבין לאו. כמו שאת שכרו הוא יכול לתת למי שהוא רוצה, גם את התוספת על השכר הוא יכול לתת למי שהוא רוצה. אלו אי אמרץ משל שמיים הוא אייכל, לדידי זוכל רחמונה. לא, הקודש ברוך הוא זיקה זאת בצדקה. ליה אשת היו בונוב לאיזוכל הוא רחמונה. האז שאומר קוזמה שלו הגיעה לידו, הוא לא זכה בזה שיוכל למסור זאת לאשתו ובניו? מאי, זה הספק. משמע האמירה שבפשטס, שכשזה מגיע לידו, יכול להעביר זאת לאשתו ובניו גם לפי צעד זה. אבל טויספוס אומר לו שהם זוכים בזה הפועלים רק כשמכניסים לפה, וגם רש"י עצמו מזכיר בהמשך כך. תושמע, מנסה הגימור לפשוט ממשנתנו. מה ראינו? אוי, חלפו פועל קישוס ואפילו בדינו. קויסבס ואפילו בדינו. עכשיו כך. מה החידוש של תנקאמה? רב הבלאזר חסמה, שמדובר אפילו ששכרו אותו למשל לשישית. שישית דינר ליום, דינר זה זוז. אז מה מי שלא אוי איכל? לא ייתכן. אוי גיר בדנקה? שכרו, שכרו אותו לשלם לו שישית מדינר, אוכל בזוזה, והוא אוכל בזוז? התוספת שהטרם מוסיפה שכרו מרובה לאיכר? לא ייתכן. אלא בהכרח שבשל שמיים אויכל. אומרת, הגימור גם אז, ואלומי משל שמיים מויכל, סוף סוף אויגר בדנקה, אוכל בזוזה והצדקה שהתא נותנת לו, זה יותר משכרו. אלומי יש לך למימה, כן, רחמון איזה אוכלי, אוכל נאמר רחמון איזה אוכלי. ייתכן שהתוספת ברובה על העיקר, אז אי אפשר לפשוט. תושמה, מה ראינו בהמשך, רב אלוזו חס מויכל, לא יויכל פועל יויסר על סחורי, ואחר חומי מטירים. לכאורה מה מחלוקס, מיילה ואוכל מפליגה. דמא רב אלוזו חס מויכל, ולכן לא יאכל יותר על שכרו, כי לא מסתבר שהתוספת תהיה מרובה על העיקר. אומר סובע חכום עם משל חכום עם איכל. <אח> ורחמון זיכה לו, אפילו שזה יותר מסחורי. ואתה גם אומר אלוהי, לכולה על ממי שלא יאכל. ייתכן שכולם סורבים עם משל תוספת שכר. ואוכל בכנפשכו כמיפליגי, כמו שהזכרנו, כתוב בפסוק, ואוכל תוענוב עם כנפשכו סובכו. מר סובר בלוזו לא זו חס וסובר, כנפשכו זה הכוונה כמו כסחירותך. בדורו של מויסא נפשי א אז, כמו שאמרנו, הוא פועל הרבה פעמים, הוא עובר במסירות נפש, הוא עולה למקום גבוה, יכול ליפול. אז זאת אומרת, התיר אומרת, כמה תאכל כשכירותך? אם פסקו עמך עשר זוז, תאכל בעשר זוז וכולי. אומר סובה, וככה הם סוברים, כנפשך חובל את ראש האחרת, כמו שהזכרנו לעיל. מה נפשך אם חוסם פוטור? אף פועל עם חוסם פוטור, ולא למדים בקל וחוי מאוש יעבור עליו, שלא יסח סוים שור בדישוי. אז אי אפשר לפשוט ממשנתנו. תושמה. למדנו נוזיר שאסור לו לאכול ענבים. שאומר תנור, הגרסה הנכונה, לאישתי הוא בוני, אני אעבוד והם יאכלו. אין שויים אילוהים. ויאמס משלוי או איכל, עמאי אין שויים אילוהים, אלא בהכרח שמשל שמיים הוא איכל. אומר טויספס אם כך למה נקטו נוזיר? כל פועל לא יכול לתת לאחרים. אומר טויספס לפי זה הוא חדמי דמיסא אתה נוזיר שהוא לא יכול לאכול, הוא רגיל לומר כן לפי שהוא לא יכול לאכול. אומרת הגמורה לא. באמת דווקא בנוזיר. עושו משום ליך ליך אמרינן נזירה סחור סחור לכרמל וסיקב. בידוי רייסה הוא יכול להעביר את הזכות לאחרים. כי מי שלא יאכל. חכויים קונסו אותו כי לא רצו שיזכיר את עצמו לעבודה בכרם שעלול להיכשל ולאכול בטעות. כמו הפתגם שאומרים ליך ליך אמרינן אמרים לנוזיר סחור סחור תלך מסביב אל תקרב לכרם. אז אין ראיה. תושמע ברייסה אחרת כאן לא מוזכר נוזיר. פועל שומע תנו לי אין שוי אלוהים, ויאמרס משלו יאיכל, מי אין שוי אלוהים. אומרת הגימור, לא, מי פויל נוזיר, ומדרבנו נכנסו אותו. עכשיו הגימור ואותני בברייסה קודמת נוזיר, ואותני בברייסה הזו, פויל. אם גם כאן הכוונה לנוזיר, על מצליח לשנות פעמיים. אומרת הגימור, מי דגה בהדודת עניין? וכי השתי הברייסס נשנו בבת אחת, שככה אתה אומר, כאן כתוב נוזר, כאן כתוב פויל, אתה אומרת שמדובר לא בנוזר, לא. זה שתי ברייסס שונות שנשנו בשתי בתי מדרשות. ושתיהם התכוונו לאותו דבר לנוזיר. ברייס אחת כתבה בפירוש נוזיר, ברייס אחרת כתבה פויאל, אבל מדובר באמת בנוזיר שמדרבונון הוא לא אוכל. אותו שמע, מנין לפויאל שאומר תנו לאישתי ובונאי שאין שם מילוי. אומרת הברייסה שנאמר ואל כן יכול, לא תיתן רק אתה בעצמך יכול לאכול. אז רואים שאין לו זכות. אין לו מים של שמיים הוא איכל. אומרת הגימורי וכי תהימה, אוכל נעם מדובר דווקא בנוזיר ומדרבונון לא איכל. יוכי משום מלכל יכלי תיתן, משום לכלי חמרין הנזירהו, אומרת הגמור אינו חנם ומדובר דווקא בנוזיון. והוא לא אוכל מדרבנון. אך ואיידא דקטונלו בלא שום פויל. כיוון שאתנא נקט לו שום פויל, והוא לא הזכיר נוזיר, כא נוסיב לו קרו, אז הוא נוקט את הפסוק דפויל. אבל באמת זה רק מדרבנון, והפסוק הוא אסמכת בעלמה לקנס שכנסו את הנוזיר, כדי שלא יזכיר את עצמו לעבוד בכרם. אז אין ראיה. אותו שמה ממישנר מסכס מייסרוס. הסויכרס הפויל ליקצויס בתאינים. לייבש את התאינים לעשות מהם קציות הרי זה אויכל מן מייסו. כיוון שהתאינים האלה עומדים לעשות מהם קציעות, אז כל זמן שהקציעות לא מוכנות, לנגמרו מלאכתון אז הוא עובד בתולוש, לנגמרו מלאכתון מלאכטון למייסו, אז יש לו זכות לאכול. מה קורה אם הוא סיכם עם בעל הבית על מנס שאויכל אני ובני? אני אביא גם את הבן שלי, והבן שלי גם יאכל. הבן שלי לא יעבוד. זאת אומרת, הסכם אה, שכר, אתה משלם לי כך וכך, אתה מוסיף לי גם שהבן שלי יאכל. אוי, שהוא מסכם איתו שיוכל בני בסחורי. אז רש"י אומר בסחורי שקוצצתו לי. ופשטס משמע, אתה אמרת שאני אקבל כך וכך, אני אקזז מהסכום הזה מה שהבן שלי אוכל. אבל מהמשך הגימור המפורש לא ככה, אז הריטבו מבאר. שכוונת רש"י גם שקוצצתו לי שהתירה מזכה אותי. זאת אומרת, בהסכם הראשון, המנה שאוייכל אני ובני, באמת אני אוכל מזכוס התירה, בני יאכל על ידי הקציצה שבינינו. האופן השני הוא שהוא שאוייכל בני בסחורי, שאני מעביר את הזכות אכילה שיש לי מן התירה לבן שלי. אז אומרת המשנה כך, הוא אוייכל לופוטו. אז זה ברור שזה לא עולה על האופן האחרון, באופן האחרון הוא לא יכול לאכול, רק בנו יכול לאכול, אלא באופן... שהוא אמר אמנה שוייך על אני ובני. אז הוא עצמו אוכל ופוטו מתרומס ומייסרס. למה? אומר רש"י שהטוירו זיכתה לו כלקט שיקחה ופה של פטורים מן המייסר. וזה פלא דברי רש"י, האלס השחה כבר מקשה. כי הרי לקט שכחה ופה פטורים כיוון שהם הפקר. כאן יש טעם אחר שהוא לא צריך להסר. אש"י עצמו מזכיר את הטעמים שהוזכרו ליל, לאלון. דברי רש"י מוקשים קופונים, הוא אוכל בתור זכיית פועל, בזכות פועל לאכול, אז הוא לא צריך לאסר. ובנוי, או חל וחייב, הוא כן צריך לאסר לפני שהוא אוכל. כי זה כמו שהוא קנה מקח. כי הוא הרי סיכם איתו, אני אעבוד, ותשלם לי קר וכך, וחוץ מזה הבן שלי יאכל. אדם שקונה דבר שלו נגמר מלאכתוי, זה כבר נקבע למעשר כמו שלמדנו. לכן הוא צריך לאסר. עכשיו כך. ויהי אמרס, מי שלא יהיו איכל... בנוי איכל וחייב, מדובר בשתי אופנים. גם באופן שהוא קצץ, שהבן שלי יאכל חוץ ממה שאני אוכל, וגם באופן השני שהוא סיכם שהבן שלי יאכל במקומי. אבל אם האמץ בשביל לא יאכל, וזה שכר שהתירה נותנת לו, ובכל זאת התירה פוטרת אותו מטרומס ומיינסרס, כאן רש"י מזכיר משלמדנו ליל כנפשכו. מה נפשכו איכל ופוטר, אף פועל לא איכל ופוטר, בנויה עמי חייב. הרי הוא אוכל בשכר אביו, אז כאביו, כמו שאביו היה אוכל בלי לאסר, אז גם הוא יכול לאכול בלי לאסר. אז ממילא, יש להוכיח עם משנה זו, שהפועל אוכל משל שומיים. מכיוון שהפועל אוכל משל שומיים, אז אין לו אפשרות להעביר את הזכות הזו לבנו. אז מה שהוא סיכם עם בעל הבית, שאמקום שאני אוכל, הבן שלי אוכל, זה לא שהוא מעביר לו את סחוס התרן. הוא מוותר על הזכות שלו מהתרן לאכול. וחוץ מזה הוא מסכם עם בעל הבית, אתה משלם ניכר וכך, תן לי עוד איזשהו תשלום שהבן שלי יאכל. וכיוון שזה הסכם ביניהם, אז זה כמו מקח, לכן הבן שלו חייב להסר. אז נפשוט מכאן שפה יהיה אל מי של שמיים או איכל. עומר אבינה לא. באמת, מי של, של, מי מי יהיה איכל, ולכן יכול להעביר את הזכות לבנו. שאלתם כך, למה הוא אוכל ופטור מן המייסו? ולמה כשהוא מעביר את הזכות לבנו הוא כן חייב להסר? אומר אביני משום דמר זה כמקח. כיוון שהוא צריך להתנות איתו, שבמקומי יאכל בני, אז זה נראה כמו מקח. הוא כאילו קצץ איתו. לכן הוא צריך כן, חזור חחום כן חייבו לעשו. מה שאם כן כשהוא עצמו אוכל, לא צריך להתנות על כך. אז נכון שהטרן נותנת את זה בסחורוי, מי שלא יאיכל, זה לא דומה למקח. כיוון שבאופן אוטומטי הוא מקבל את הזכות הזו. אז זה לא נראה כמו מקח, מה שהיה אם כן כשהוא מעביר את הזכות לבנו, אז הוא סיכם עם בעל הבית, זה נראה כמו מקח, לכן חייבו אותו מדרבנו או לאסרו. תור שמע, מישנה בדף הבא, הסויכרס אפויילה סויס בנטע רווי של אלוהים. הוא שכר אותו, יש לי שדה בשנה הרביעית, שלוש שנים ראשונות אורלה, שנה רביעית הפירות קדושים, צריך לבדות אותם ולהעלות את הכסף לירושלים, לקנות שני בריא מאכל, או את הפירות עצמם לעלות לאכול בירושלים. השדה מחוץ לירושלים, הרי אילו לא יאכלו כאסור לאכול מחוץ לירושלים, למדים קודש קודש ימייסו. ולכתחילה הפועלים ידעו ונזכרו על מנת כן שהם לא יאכלו לאכול. אבל ואם לא ידיום הוא אמר לפועלים בואו תעבדו בשדה. לא עלה בדעתם שזה נטע רוויה, הם מגיעים לשם, הוא אומר להם זה נטע רוויה, אסור לכם לאכול. פוידה הוא מאכילון. בעל הבית צריך לבדות את הפירות שהם מעוניינים לאכול על כסף, כדי שהם יוכלו לאכול. למה? כיוון שהוא שכר אותם בסתם, אז הם חשבו שיוכלו לאכול, אז אם לא יוכלו לאכול, יהיה כמקח טורס. ויאמץ משל שמיים או איכל, המים ידעו מאכילון. איסור אלה זוכל ורחמונן. הקדוש ברוך הוא לא זיכה לפועלים לאכול דבר שעשו. דהיינו כך, אם פועל אוכל משלוי, התירה אומרת להוסיף לו שכר, אז כל פועל שנזכר אז הוא נזכר תמורת השכר שסיכמו, פלוס השכר שהטרם מוסיפה אז ממילא אם יתברר שהפלוס הזה לא נמצא, אז הם יקח טוס. מה שאין כן, אם זה לא כהסכם ביניהם, אם הטר אומר תוסיף שכר אז זה נעשה הסכם ביניהם, אלא זה לא תוספת שכר בכלל, זה כאמט נסנים שהטרם מזכה. אז אם למעשה בשדה הזו הטרם לא זיכתה, אז זה לא קשור בכלל להסכם ביניהם, אז אין כאן שום מקחתאוס. המים פה ידעו מאכילון. אומרת הגימורי, באמת אין כאן מקחתאוס ממש, כי הטרם הזכה זאת כמתנה בעלמא, אז זה לא כלול בהסכם עבודה ביניהם. הכל סופר שאומר שאומר זה כמקחתאוס, זה רק נראה כמו מקחתאוס, כיוון שאם היו יודעים שזה נטע רוואי, ייתכן שלא היו נזכרים, כי הם יודעים אסור להם לאכול. אז לכן, כיוון שמר זה כמקחתאוס, חייבו אותו לבדות ולהאכיל אותם. איימא סייפה. עוד הנה המשנה הבאה אומרת, אדם שהיו לו קציעות, תאנים מיובשות, שהוא כבר דרס אותם בעיגולים, עיגולת ואילו, נגמרה מלאכתם למעייסו. מעתה ואילך, פועל שעובד בזה לא אוכל כמו שלמדנו. נספרסו עיגולוב, הם נפלו, מתפרסו וצריך לחזור ולדרוס אותם. אז הוא שכר פועלים, תדרסו את זה מחדש. נספתחו חוכבי היו לו חביות. מלאות ביין למשל, וסתמו אותם כבר במכסה עם טיט, זה כבר מזמן נגמור מלאכתם למייסון. החוויות נפתחו, והוא שכר אותם לחזור ולסתום אותם. הרי אלו לא יאכלו בשעת העבודה כמו שדיברנו, פועל, לא אוכל בדבר שכבר נגמור מלאכתו למייסון. אבל ואם לא ידעו שכבר נגמור מלאכתו למייסון, מעשר ומאכילון, כי הם חשבו שיהיה להם זכות לאכול, אז צריך לעשר ולתת להם לאכול. עוד מעט הגימורת תקשה, איזה טעות יכולה להיות להם בחביות שעדיין לא נגמור מלאכתון? עכשיו כך, מי אמן ששומעים אויכל, המים האסו ומאכילון, כמו שהוכחנו מנטע רביים, איסור אלא לזוכל ורחמונה. אלא מאי? בהכרח שמי שלא יאכל, אז זה כלול בהסכם ביניהם, אז זה מקח תעוש. עונה הגימורת, כאן צריך להסגיר את שתי המילים הבאות, כמו שענינו לאיל או חינם, הם שום מר זה כמקח תעוש. עכשיו לעצם המשנה, שואלת הגמור בשלי מניספר סווי גולוב מר זה כמקח תעוס. כי כשהוא שכר אותם לדרוס עיגולים, הם חושבים שעדיין לא דרסו אותם אף פעם, ועדיין לא נגמר מלאכתם, אבל בשעה שהם ידרסו אותם, יוכלו לאכול. עכשיו נודע להם שהעיגולים האלה כבר נדרסו, וכבר נגמרו מלאכתם למעשה, ורק התפזרו וצריך לדרוס אותם מחדש, אז מר זה כמקח תעוס. אלא נספת חוכב יאיסוב, מי מקח תעוסיקי, מי דיידא דאיד בלוב למייסא. כי יין ברגע שיורד לבור, בגת, הוא כבר נגמר מלאכתו למייסר, אז איזה טעות יכולה להיות להם? אומר רב שי שש, שנספתחו חביו יסב לבור, לא סתם נפתחו החביות, החביות נפתחו והיין נשפך לבו, והם סוחרים אותם להוציא את היין מהבור לחביות ולסתום את החביות, הם חושבים שהיין אף פעם לא יצא מהבור, לכן הם חושבים שיהיה להם זכות לאכול. שואלת הגימורי, גם לפי מחשבתם שהיין מעולם לא עלה מהבור, הרי באותן יהיה יין, מתי נגמר מלאכתו למעשר מי שיהיה ירד לבור? והרי היין הזה גם לפי טעותם הכבר נמצא בבור? עונה גימורים כרבי קיבי. המשנה הבאה היא סבור כמו רבי קיבי דאמר מי שיקפה. היין, גמר מלאכתוי, זה אחרי שיקפאו החרצנים על פי הבור, החרצנים הם צפים על פי הבור, שמתחיל היין להיות תוסס, ונוטלים אותם ומשליכים אותם. אז גמר מלאכתון. דהום אורלם טוענים לבעל הבית, להביא עדינם. אנחנו שמענו שאנחנו צריכים להוציא יין מהבור לחביות. לא ידענו שכבר היו בחביות ונשפכו בחזרה. חשבנו שהם רק היו בבור, ועדיין לא שלו את הזגין מהם, אז נוכל לשתות מזה. עכשיו נודע לנו שזה כבר היה גמר מלוכה. לכן, מה עשרה ומה חילון? שואלת הגמר ונעים היא בואי לך אסוכה דעתה ייחודי למי מקפה. אני אמרתי לכם שאני שוכר אתכם למשוך יין מהבור. הייתם צריכים לחשוב אולי כבר עבר השלב הזה של שאיקפה וכבר חיה במאייסון? והסכמתם לכך? אומרת הגמור באסר מדובר בכזה מקום, דאו גברי דנוגיד, הפועל האדם שמוציא את היין מהבור, אי הוא מהכפה. הוא עושה את המלאכה הזו. כששוכרים אותם להוציא יין מהבור, כשהם חושבים שזו הפעם הראשונה שמוציאים, אז הם יודעים שיש להם עוד תפקיד לעשות את ה... לשלוט את הזגים שצפים. זאת אומרת שמדובר לפני גמר מאי, כחיוב מייסר. הם מגיעים, רואים שכבר מדובר אחר כך. אכן, יש כאן כמקח תעוש. אומרת הגמור ואשת דתוני רב זווי בדבר רבי ישי. רב זווית תשנה ברייסה, בברייסה של רבי ישי. הוא אומר אחרת. לא שתנקמי אומר שיאי מי שירד לבו גמר מלאך, תוהב רבי עקיבא אומר, מי שיקפה. רק הוא משנה את שתי הדעות. ייא מי שירד לבו ויקפה, כך סובות הנקמי. רבי עקיבא אמר, מי שיש לדחובייס. רק אחרי שמעבירים את היין לחביות. ואז היין תוסס והרתיחה שלו עולה, ומקצת שמרים צפים למעלה. ולפני שסותמים את החביות, שולים את אותן רתיחות ומשליכים אותן את הקצף, ואז זה גמר מלוכים. אז לפי זה אפשר לומר, אפילו תימש שלא נספת חוכבי יוסף לבור. אלא סתם נפתחו החביות, והם חושבים שפעם הראשונה שסותמים את החביות. יש להם טענה, דאמרו ליה לה ואי הדינא דמשלה. לא ידענו שכבר שלו את הרתיחות שלהם, אז חשבנו שעדיין מדובר לפני גמר מלוכה למעשה ונוכל לשתות מזה. שואל תגמור ונעים אלוהי, בואו לך עשו כעד אתה ייחודי ממשלה. אפילו שלא ידעתם שהיין כבר היה סתום ונפתח מחדש, חשבתם שאני סוחר אתכם לסגירה הראשונית, הייתם צריכים לעלות בדעתכם, אולי כבר השליכו את הרתיחות, את הקצב שעולה זה כבר היה בתרומס ומייסרס ולא תוכלו לאכול? עונה הגימורה באסר מדובר בכזה מקום, דאו דה שוריק, זה שסותם את החביות ההוא מהשלם. והם הרי חושבים שזו הפעם הראשונה שסותמים לחביות, ויש להם תפקיד גם לשלוט את, את הקצב, אז לפני גמר המלוך יוכלו לשתות. אכן זה כמו מקחתוס, ולכן הוא חייב לעשר ולתת להם לשתות. אז למעשה אי אפשר לפשוט את האיבוי שלנו בינתיים. חוזרת הגימורה לפשוט מהמישנה לאלון, תושמה. קויצץ אודום על ידי עצמוי, על ידי בנוי וביתא הגדולים, על ידי עבדו ושפחוסא הגדולים, ועל ידי אישתוי, מפני שיש בו עמדס. אדם יכול לסכם עם בעל הבית, עצמוי, אני בעצמי בא לעבוד אצלך, תוסיף לי קצת על הסכום הסחירות, ואני מתחייב לא לאכול, יש לי זכות מנטרי לאכול, אני לא אוכל. כמו כן, הוא מסכם איתו, הבן שלי, הבת שלי, עבדי הכנעני, שפחתי הכנענית, אשתי, כל אלה אם הם גדולים, האם מסכם שתוסיף לי קצת כסף והם לא יאכלו? ומדובר שהם נמצאים והם שומעים על סיכום הזה. יש בו עמדס, הם יודעים, הם אוכלים, אז ההסכם הזה חל, מותר לו לעשות כן. ואסור להם לאכול והוא צריך להוסיף לו קצת כסף שהוא סיכם איתו. אבו עולינוי קויצץ, לא על ידי בנוי וביטו הקטנים, ולא על ידי אבו ושפחו סא הקטנים, ולא על ידי בהמתוי שאים בו עמדס. שאים בו עמדס לא עולה על המקרה האחרון של על ידי בהמתוי, כמו שראה ש כשהוא אומר, קח את הבהמה שלי ותעבוד איתה, ותוסיף לי קצת כסף, שתוכל לחסום אותה, זה אסור לו לעשות כזה הסכם. כאילו, ייסע לחסום שור בידי, שאפילו אדם ש... שעובד עם הבהמה שלו בשדה שלו עצמו, אסור לו לחסום, אז אולי יש לו יכול לסכם עם אחר, שיחסום את בהמתו. רק זה עולה על כל הרפנים הקודמים. בנו יוביטה הקטנים, הוא מסכם איתו, הם יעבדו אצלך, והם לא יאכלו ותשלם לי על זה, או עבדו הקננים, שפכו סכננים שהם קטנים, אז המחילה שלהם, היא לא מכילה, אין להם דעת למחול, הוא לא יכול לקצוץ. עכשיו, כוסל כדאי תוך, הגימורה הבינה שמדובר במעלו מזוינס הוא זן אותם, את בנוי וביטו הקטנים, את עבדי בשפחות הקטנים, השכר פעולה שלהם שייך לו. לא. אי אמת בשלימה משל שמיים הוא איכל, משום אוכל אינו קויצץ, אפילו לא בעבוד עם קטנים, כי לפוי אל הקוטן אין זכות, אלא כשהוא נותן לפיו, אומר רש"י. כאן אומר רש"י גם שהזכות מתחילה כשהוא נותן לתוך פיו. ממילא זה שייך לקוטן, לפועל עצמו, ולא שייך ל... לאדונו, אז הוא לא יכול לקצוץ על חשבונו. אז בישלם כשהוא גודל, הוא מוכר קשור קוטן, אין מחילה שלא מכילה. אלו יאמס משלו יאכלו תוספת שכר, קטן ימנע מנו קוצלו, כמו שהשכר הולך לעודן, כך גם התוספת שכר הולכת לעודן. עונה גימורכם מעסקינן, בשאין מה ללוי מזוינס. ברגע שלא זן אותם, השכרן גם לא שלו. הגימורי כעת מבינה כמנדורמא, זה מחליקס, מסכת גיטנורמאת הגימורת אבית המחליקס, שאין הרב יוכל אימה לעבד כנני שלא עשה עמי ואין איזון חו. כיוון שלא זן אותו, מה יש יסיודיים שייכים לעבד? ממילא, אז גם הזכות אכילה שייכת לעבד, לכן הוא לא יכול לקצוץ. שאין כן גוד, לא מוכל. ובאמתו, כמו שהזכרנו, משום לאו דחסימי, כאן רש"י אומר זאת. שואל את הגימור, היוכי, גדוי לימנמי. הסטויס מסבירים כך. אי אמת בשלי מה שמדוב ומשל שמיים הוא איכל. אז מובן שקורתס בגדולים שכיוון שהוא זן אותם, אז הם אוכלים בלב שלם. אבל אם מדובר שאם על המזוינס, אז איך הוא יכול לקצוץ לגדולים? אפילו שהם שומעים והם אוכלים, אז ברור שהם לא מוכלים בלב שלם, כיוון שהוא לא זן אותם, אלא הם עושים זאת מפחד, מהאדון שלהם, אז הם אנוסים. עונה הגימורה לא, גדולים יד וקומח, להם כן מוכלים בלב שלם. שואלת הגימורה, ואותו נא רבי ישי, רבי ישי שנה ברייסה. כאן כתוב בברייסל, לא כמו משנה, המשנה על אלון. קויצץ או דום על ידי עצמוי, ועל ידי אישתוי, אבו לא על ידי בהמתו משום מי סוחסימי. זה מתאים המשנה. כמו כן, על ידי בנו יוביתא הגדוהילים, אבו לא על ידי בנו יוביתא הקטנים כמו שאמרנו, הם לא יכולים למחול, גם מתאים המשנה. כאן יש הבדל. וקויצץ על ידי עבדו ושפחו סקנענים, בין גדוהילים ובין קטענים. גם עבד קוטנר שלו, הוא יכול להזכיר אותו לאדם אחר, ולסכם איתו, העבד לא יאכל, ותוסיף לי קצת כסף הזה. יש סתירה כעת בין המשנה לברייסה. לכאורה, איך ניישב את הסתירה? מה איליו. אידה ואידה, המשנה והברייסה מדובר במה לא במהלוליהם הזוינס. ממילא השכר שייך לעוד. ובאוקו מפליגה. ממש בשאלה שלנו, בספק, באיבוי שלנו. דמר סובר ברייסה ששנה רבי שי סוברת, מי שלא יואיכל. ממילא השכר של העבד... הרי שייך לעוד, אז גם זה שייך לעוד, אז עוד יכול לקצוץ גם אם העבד סובע, נסובר, הוא קודם. אומר סובתנא של המשנה סובר, משל שמיים הוא איכל. ממילא הזכות לא שייכת בכלל לעוד, אפילו של הפועל היא לא עד שיתננה לפיו, ואז שנותן לפיו, אז הוא זוכה בזה. אז אם הוא גודל, אז יכול לקצוץ קום אוכל, וקוד הוא לא יכול לקצוץ. אז לכאורה, המשנה אברייסטי נחלקו בספק שלנו. דוחה גימור אלוהי. דקולל ממי שלא יאיכל, זה תוספת שכר. ולא היכשי. כאן שאתה מדובר בשאין מעלה להם הזוינס. ממילא זה שייך להם? אדם לא יכול לומר לעבדו עשה מי ואין איזונוך. איזונך. וברייסה במעלה להם הזוינס. אז זה שייך לו. לכן גם בבית קוטן הוא יכול לקצוץ, כיוון שתוספת שכר וכמו שהשכר שייך לו, גם זה שייך לו. שואלת את הגמור במאי הוא קימתי אל הברייסה במעלה להם הזוינס. איוכי בבנו וביטוי קטנים נאמן נוקו צלעו. כי השכר שייך לו כבר איזן אותם. אז גם זה, זה הרי תוספת שכר, עונה הגימורת צעריו דבנו יוביטו הקטנים לזוכל לרחמוני. מה שמקבלים תמורת עבודה, זה שייך לאבא. אבל מה שמצטערים, שהם צריכים להתאפק מלאכול בשעה שהם עובדים, זה עתירה לא זיכתה לו. מה ושאין כן בעבד, זה אם הוא מעל לא מזוינס, זה שייך לו. אומרת הגימור, במה יוקים תלמס ניסן? בשאין מעל מעלו למזוינס? ובאמת מי שלא יאוכל? וכיוון שהוא לא מלא, לכן לא יוקוץ. אז או ניחא, זה יהיה מובן, למען דה אומר, למסך גיטין, אין הרב יוכל להמלא, ולעבד כנעני שלו, עשה מי, אתה תעבוד אצלי, ואין לי זונחו. הוא לא יכול לומר כך. אם הוא לא זן אותו, אז הוא לא, אותו, אז הוא לא זוכר מה שיודיים, שפיר. אז מובן. כיוון שמדובר במשנה שהוא לא זן את העבד שלו, אז הוא לא זכאי בשכר העבודה שלו, ומילא גם לא בתוספת השכר, שהטרם זכאי לפועל אכול. ולכן אומרת המשנה, עבוד עם גדולים שהם אוכלים, הוא יכול לקצוץ. עבוד עם קטנים שהם לא מוכלים, הוא לא יכול לקצוץ. אלה למען דומה, יאכלו רב לא ימלא עבד, עשה אם ניזון, חוק כמו שלמד נראה רבי יוחנן סובר כך, הוא יכול לומר לו, אתה תעבוד אצלי, אני לא נותן לך מזוינס, העבודה שלך שייכת לי. איך תאכל? תחזור על הפתחים שייתנו לך צדקה. מה יקלם המימה? הרי אי אפשר לפרש את המשנה שפה אם משלו יאכל, כי אם כך, אפילו שהוא לא זן אותו, אז זה אז גם תוספת שכר שייכת לו, כמו השכר עצמו. אז למה הוא לא יכול לקצוץ על עבוד עם הקטנים? אלא בהכרח, שלפי זה צריך לומר, כמו שאמרנו, שהמשנה והברייסה חולקים, האם משל שמיים או איכל או משל אוי. אומרת הגימור, לא. אפשר לומר שבאמת שתי ה... גם המשנה, גם הברייסה, שניהם סוברים שפועל משלו יאיכל. אלוהי די ואידי בשם אין, מה ללמזוינס. למה הם נחלקו? ובהופליגה, באמת במחלואיקס הזו עצמה, שנחלקו האמירואים, מסכס גיט, הם בזה הם נחלקו. אברייסה במישנה. דה מארסו ואה התנא של אברייסה סובר, אי אוכל. ואפילו שהוא אומר לו, איני ניזון חור, יודיים שלו, אז ממילא גם התוספת שלו, ויכול לקצוץ. ומרסו ואה תנא של המשנה סובר, אין יוכל. וכשהוא אומר לו, אין ניזון השכר של המאיס יודיים שייך לעבד, ממילא גם התוספת שייכת לעבד, לכן בקוטנו לא יכול לקצוץ. אומרת הגמור עם ק יוכי לו רב, לומר לעבד אין ניזון חור ומאי סיודיים שלי שוויק מס ניסנו ואוביד כברייסה הוא עזב את המשנה והוא פוסק כמו הברייסה אנחנו אומרים שבזה נחלקו המשנה מהברייסה. אלו דקולל ומשל שומיים, הוא איכל להפך ולא ימוצקו קוציץ על קטנים שאין להם מכילה אפילו שהוא מעלה להם מזוינס ומאי קויצץ דומה רבי ישייה מזוינס מה שרבי ישי אמר שאפשר לקצוץ בין לקוטן בין לגודל אין הכוונה שהוא מסכם מבעל הבית, העבד שלי יעבוד אצלך ואתה תוכל למנוע ממנו לאכול ותוסיף לי קצת כסף, לא. הוא מסכם עם בעל הבית שלפני שהעבד יבוא לאכ... ל... לעבוד אצלך, אני אכיל אותו הרבה מזונות, כך הוא לא יאכל מענבים בכרם שלך. וההסכם וה... הזה חל, אז באמת לא משנה, עבד גודל, עבד גודל. אמרת הגימורים, כך, מה כתוב? בבהמה הוא לא יכול לקצוץ. דקא וסיגא בבהמתו, התבן אינו קוץ לו. הרי אמרנו... שראה שבעל בית להתיר פקיע עומר לפני באמתו שתאכל הרבה ואז לא תאכל ממה שהיא עובדת בדישא. אם כך, שאוכל גם לקצוץ, לסכם בעל הבית, אני נותן לך את הבהמה ואני מאכיל אותה הרבה לפני זה, שלא תאכל מהדישא אצלך. אלו בהכרח, כמו שניסינו לומר להיל, בהוקו מפי רבי ירחונון בהכרח לומר שבספק שהעלינו נחלקו התנא. של המשנה והתנא של הברייסים, דמרסה והתנא של הברייסים של רבי ישעייסו ומי שלא יאכל. ולכן, כיוון שמאי סיודיים סי שייך לעודן, גם התוספת שייכת לעודן יכול לקצוץ. ולפי רבי יוחנן מדובר בין אם מעלה מזוינס, בין אם אין מעלה מזוינס, כיוון שבכל מקרה מעלה מזוינס שייכים לעודן. לפי בר פלוגתא של רבי יוחנן, הוא יאמין שמדובר במעלה מזוינס, אז השכר שייך לבעל הבית, אז גם התוספת שייכת לבעל הבית. מר סובה רתנא שלנו שמשנתנו, המשנה הבאה סובר, משל שמיים אוייכל. ולכן אפילו שהוא מעלה מזוינס לעבד שלו, הוא לא יכול לקצוץ, כיוון שזו זכות צדקה לפועל עצמו, ורק בגודל הוא יכול לקצוץ, קום אוכל. בקוטן שאין מחילוס המחילה, הוא לא יכול לקצוץ. אז לסיכום נשאר שהספק שהעלינו, האם פועל משלו לא אוייכל או משל שמיים יחל, נחלקו בזה המשנה והברייסה, המשנה סוברת. שמי של שמיים הוא יחל. עד כאן דף צדיק בייז.